ערב טוב למנהלת, למורים, לאורחים, להורים ולחבריי הבוגרים. התכנסנו כאן ביחד לכמה שעות של נחת, לציין בצליל ובתנועה את סיום השנה. ברגע זה נאמר כי אושרנו רב. סיימנו ידידיי את כיתה ו', מכל אתמלנו הלב כה נרגש, אך מחר עבורנו יהיה יום חדש. מנהלת בית הספר, שרה אורן, לשאת את ברכתה לבוגרים, בשם המחנכות ובשם משפחת בית ספר ויצמן. ערב טוב לכל האורחים שלנו, ערב טוב להורים, לבני המשפחה, לצוות הנהדר של בית ספר ויצמן, ואחרונים חביבים לבוגרי מחזור עין א'. מחיאות כפיים לבוגרים. אתם עוד תמחאו הרבה מאוד כפיים לילדים הנהדרים האלה. בדיוק לפני 6 שנים, אני כמנהלת חדשה קיבלתי אתכם פה, ובדיוק כמוכם הייתי מפוחדת ומבוהלת, אבל יחד עשינו את זה. ברשותכם וידוי קטן. אתם המחזור, בוגרים יקרים, שבמהלך כל ההיסטוריה המקצועית שלי, והייתי כמה שנים יועצת, וגם כל ההיסטוריה הניהולית שלי, לא היה מחזור שההסתגלות שלו לבית ספר ויצמן, לבית ספר בכלל, היה כל כך קשה וארוך. ואני חושבת שזה לא סתם.
במשך חודשיים וחצי, אני חושבת, וההורים שיושבים פה ודאי זוכרים, ישבו אצלי בחדר המון תלמידים, תלמידי כיתות א', בוכים, קשה להם, לא רוצים ללכת לכיתה, רוצים את אמא, ואני מסתכלת בעיניים הקטנטנות שלהם, ומרגישה כמנהלת חדשה שרק התחילה בדיוק אותו דבר. אז ביחד, כשהם ישבו אצלי בחדר, ויחד ציירנו ושיחקנו, יחד אמרתי להם, תראו, קשה, אבל יהיה בסדר. במיוחד זכור לי, תלמיד קטן, מאלף ראשונה, אלף אחת, מתן, הוא בוגר היום, הוא בוו אחת. הוא ישב אצלי המון שעות במשרד, על הברכיים שלי, בכיסא המנהלת. אתם יודעים, יש פריבילגיה למנהלים, יש כיסא כזה שאפשר לסובב אותו, והוא קצת מתנדנד, הוא מאוד אהב את זה. והוא מאוד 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 היה מוטרד מכל העניין של להיכנס לבית ספר. והוא היה שואל אותי כל יום, בסוף היום, שר עלה, גם מחר מוכרחים לבוא למקום הזה? אז אני מאוד מקווה שאף אחד מהבוגרים לא שאל את השאלה הזאת מאז כיתה א', מאז הקליטה. אני לפעמים עדיין שואלת את זה, אבל זה במאמר מוסגר. אני רוצה לומר לכם, בוגרים יקרים, שאנחנו פה מאוד מאוד השתדלנו לתת לכם הרגשה של שייכות, מוגנות, ובעיקר אהבה. אהבה לכל הדברים החשובים, למשפחה, למדינה, לחברים. בין היתר, למדנו גם קצת פה ושם, קצת קריאה, קצת מתמטיקה, קצת גיאוגרפיה, כל הדברים שמתחייבים, אבל היה חשוב לנו, באמת חשוב לנו שתרגישו טוב. אז אני כל מחזור שואלת את עצמי את אותה שאלה, כל מחזור שמסיים אני שואלת, מה בעצם תזכרו משנות הלימודים שלכם בבית ספר ויצמן? האם תזכרו את המורים שהיו לכם משמעותיים? איזה מורים תזכרו יותר? איזה מורים תזכרו פחות? האם תזכרו את ההפסקות? האם תזכרו את הטקסים? האם תזכרו את שיחות המשמעת? האם תזכרו את השנה האחרונה שעברה עלינו, שנה מאוד מאוד לא פשוטה? יושבים כאן הורים, אבות, אחים, דודים, שנקראו לשירות מילואים במהלך השנה הזאת. כולנו נקראנו להיות חומת מגן, ואנחנו פה בבית ספר ניסינו לשמור על שגרה, ניסינו לשמור על נורמליות, ולתת לכם את התחושה שהכל בסדר. אז מה נאחל לכם? נאחל לכם, קודם כל להורים, הרבה מאוד נחת מהילדים שלכם, שתראו אותם גדלים לבני אדם מאושרים ובריאים. ולכם הבוגרים, אתם עוזבים אותנו היום, אנחנו נציץ עליכם מרחוק, ואני מאוד מקווה שנמשיך להיות גאים בכם. לכולנו ערב מהנה ומרגש. תודה. אז ברכתה של נציגת העירייה, הגברת אורנה בירן, תקרא דליה. ערב טוב. מכובדיי, מנהלת בית הספר, הגברת שרה אורן, מורים, עובדים, הורים, מוזמנים ותלמידים יקרים. ערב חגיגי זה מהווה סיום של שלב נוסף בתהליך שתחילתו בגן הילדים והמשכו בחינוך היסודי. הנה אתם הגעתם לפתחו של השלב השלישי במערכת החינוך העירונית הפורמלית חטיבת הביניים. עיריית הרצליה השקיעה השנה משאבים רבים בחינוך, לימודי הדמוקרטיה, ביקור פרס, תוכנית למניעת אלימות, תוכנית ההשערה במסגרת קרן קרב, מתן מענה הולם לילדים בעלי צרכים מיוחדים ועוד. זכותו של היחיד השונה לחיות חיים מלאים על אף המוגבלויות האובייקטיביות. היה לי הכבוד והזכות להכיר מקרוב את העבודה המופלאה שעשה ועושה צוות בית הספר למען כל תלמיד ותלמיד. כאן המקום להודות לצוות הנפלא הזה שעושה רבות למען תלמידי בית ספר אופק, אותם הוא אימץ. וו אחת.
בשם מחלקת החינוך ובאופן אישי, ברצוני להודות לצוות הנפלא הזה, למורים ולכל העובדים בו, וכמובן למנהלת המנצחת על המלאכה. ולכם הבוגרים אני מאחלת הצלחה רבה בהמשך, שימרו על עצמכם בחופשת הקיץ וחזרו אלינו בריאים ושלמים, נחושי החלטה לעמוד באתגרים שמציבה לכם חטיבת הביניים. בהצלחה, אורנה בירון. מדברי הנביא ישעיהו: והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית אדוני בראש הערים, ונישא מגבעות, ונערו אליו כל הגויים, והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו, ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. ושפט בין הגויים והוכיח לעמים רבים, וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ועגל וכפיר ומרי יחדיו, ונער קטון נוהג בם. אל הדגל, אל הנס, יחדיו כאן התכנס, בוגרי מחזור עין א', ימסרו למחזור עין ב', הבא עלינו לטובה, כבר בשנה הקרובה, את דגל בית הספר למשמרת. כך נוסיף החוליה בשרשרת של מסורת ארוכת שנים. קדימה, דגלנים!
אנו, בוגרי בית ספר ויצמן, מחזור עין א', מתכבדים ושמחים בזאת להעביר לכם, לפיקדון ולמשמרת, את דגל בית הספר כדרך המסורת. אתם, נציגי כיתות A, בנים ובנות, תהיו בוגרי בית הספר לקראת הבאות, שמרו על בית הספר וחוקיו, ומפריות תהנו כולכם יחדיו. היו אתם המובילים ונושאי הדגל של בית ספרנו בשנת תשס"ג. אנו, תלמידי כיתות A, העולים לכיתה ו', מתכבדים בזאת לקבל מעכשיו את דגל בית הספר למשמרת ולאהבה, כולנו חדורי גאווה. אנו נהיה מחזור עין ב', מחזור ה-72, מאחלים לכם, מחזור עין א', הצלחה שבעתיים. דרך ברוכה וטובה בשנה הבאה בחטיבה. אני מזמינה את נציגות ועד ההורים של השכבה, האימהות נטע, יעל ואפרת, לברך את הבוגרים. ולפעמים, כשהשנה נגמרת, וכל מורה לכיתתה אומרת שלום, בהצלחה, ואז מהכיתה נשמע קול מהדהד, שלום, תודה רבה, אנחנו כאן להיפרד. יגיע סוף החופש באור, באהבה, עם פרפרים בבטן תלכו לחטיבה. יהיה לא קל, אך זו אופייה של התחלה, אבל הסוף יהיה נפלא. ולפעמים, כשהשנה נגמרת, שמחה גדולה במסדרונות צוררת, רבה העמולה. שלום ליסודי, כאן לא תהיו יותר, אבל יבוא הזמן ואז תבואו לבקר. תודה למחנכות ורדה, דליה ועדי. תודה ענקית לסרלה.
אנחנו נפרדים, אך לא לתמיד. לכל המורים שליוו ותרמו להצלחת הערב, לצוות המזכירות נודה מכל הלב. ועוד תודה אחרונה לדבורה וענת. נזכור את כולכן באופן מיוחד. שש שנים חלפו ביעף. היום אנו בוגרים כמעט, אבל מחר בחטיבה נשוב במהרה להיות שנית בלית ברירה, כן, השכבה הצעירה. נזמין את נציגי כיתות א' לכאן, יישאו הקטנטנים את ברכתם, ונזכור שהיינו ועוד נהיה כמותם. בוגרים, אחים בוגרים, אנחנו מחכים לכם. הקטנטנים במקום והבוגרים מתעכבים. שלום לכם הבוגרים של כיתות ו'. אנו הקטנטנים מכיתה א' נפרדים מכם עכשיו. בתחילת השנה הובלתם אותנו יד ביד. מאז גדלנו ובגרנו, עולים לבית מיד מיד. בשנה הבאה תראו אתם כמונו הצעירים בחטיבה. בשעה טובה והצלחה שולחים לכם מכאן חיבוק גדול של אהבה. ילדים קטנים היינו שואלים מה עדיף להיות קטנים או גדולים יש תשובה אחת לי בראש כשהייתי קטן ידעתי מה לדרוש לשחק במחבואים לאכול ים ממתקים ממש כמו בימים שהיינו ילדים לבנות לי רכבות ומידה של קוביות כמו פיטר פן צעיר לנצח להיות כן, כן, אני זוכר ושיגעתי את כולם לא היה חמוד ממני ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף בעולם איך שיחקנו אצל השכנים
הלכנו יחד בשדות אחרי פרפרים, ובלילה אחרי כיבוי אורות ניצחתי את כולם במלחמת קריות. להיות עם חברים, להנות מפינוקים, ובשבת בבוקר לישון עם ההורים, לספר אגדות, לפחד ממחשבות, ואז פתאום לבוא ולמשוך לך בצמות. כן, אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני, ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף באוקן. כן, אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני, ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף באוקן. ותבינו שכך עובד לו העולם, קטנים רוצים להיות גדולים, הגדולים רוצים לעצור פשוט הכי רעה בעולם.
איתי את המסע המושלם. רציתי הכל, נגעתי בכל. אני ניצחתי, אני ניצחתי, ניצחתי, נכשלתי, נפלתי וקמתי. אני ניצחתי, אני ניצחתי, ניצחתי, נכשלתי, נפלתי וקמתי. אני ניצחתי. מוזמנת לכאן דליה שטיבלמן, מחנכת ו' ראשונה. דליה שטיבלמן, מחנכת ו' ראשונה, כיתה שידעה לקבל כל שונה ושונה, שימצא את ילדי אופק באהבה ועלתה לששטוס בגאווה, ואליה תצטרף ברוב תשואות המחנכת רותי שווקי מהשנים הראשונות. היום אולי נדחה את בו הלילה ולא נשאף לאור כוחה. אין לי ולא, יש כל אשר נשאלה, מבלי מילים נדע זאת כי נוהל. היום אולי היה שלורה, אלון אבירן, אלכסנדר נטלי, בוטנרו מתן, בן יצחק גל. שבו דורכות רגלינו בשני קצותיו הדשא לא ייבור. בן אמרם צוריאל, ברנס מעיין, גרון בר, דבש קלי, הררי גלעד. אשר אינם יודעים לומר אחר כמה יפה. וולמן עידו, ויימן נועה, חביב איתן, חיו נתנאל, חכם דאוד ליאור. היום אולי נדחה את העצב. לוגינוב קסם, מורדוק סימון, מזרחי רואי, מעוז חכים אור, נחום בן. רק במקום בו לא שמעו את שמם. אפשר למחוא כפיים לילדים. נטף סי, סבח גיא, אוואמי ניר, פורטי טל. יודעים לומר אחר כמה יפה אורח. ביאלקוב שרון, רבינוביץ' סטס, שנקר לירון, שפיר אולגה. היום אולי נדחה בו השלכת ולא יוכל לבוא הסתם. יושבים כאן בכיתה,
ומעתיקים כאן כל דבר. מהמחברת ומהספר ומהשכנה, ואנו ככה מתבשלים, מרגישים כמו שפוטים במאסר ארוך שלא נגמר. ואנו ככה מתבשלים, מרגישים כמו שפוטים במאסר ארוך שלא נגמר. קמים כל בוקר טוב עם חלווה ליום חדש, מלא ציפייה וגם תקווה למורה שחולה. עומדים בדלת הכיתה ומביטים אל המורה, למה איחרת? למה התעכבת? תביא הרשמה. ואנו ככה מתבשלים, מרגישים כמו שפוטים במאסר ארוך שלא נגמר. ואנו ככה מתבשלים, מרגישים כמו שפוטים במאסר ארוך שלא נגמר. הנה סוף השנה כבר הולך ומתקרב, סיימנו יסודי וסופי, עכשיו חטיבה. השלום למורים, למזכירות, להנהלה, לתלמידים, היו חזקים כי אנחנו עוזבים. לחטיבה אנו הולכים להיות שוב קטנטנים ולספוג את כל השיעורים. ואנו ככה מתבשלים, מרגישים כמו שפוטים במאסר ארוך שלא נגמר. נגמר. ירקוני עדי, מחנכת ו' שנייה, מוזמנת לכאן עם כל כיתתה. כיתה תוססת, פעלתנית ודעתנית, ידועה בשכבה ככיתה הבליינית. תצטרף מי שקיבלה אותם בגיל הרך, הלוי המחנכת, יפה זך. אברהם משה, אנג'ל דניאל, ארביב אור, קוצליצקי, פולינה, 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 פולינה קודם, פרי. בעד נטלי. הראל שני, אוטגוקובסקי, קובי, חולי אבירן, חומנקו ג'ניה. אתם לא תמליאת? לי? תלמיל מטה ולבנה מעל. חי נטה, סקרלי יורי, כהן פרד, לגזיאל אלעד, לזרוביץ' קדר, אלכס. נומה עמק ארץ תפארת, ענו לך. מזוז עמיחי, מזרעי שלי, מלול קרין, מרום ניר, סוקולוב מרק. בלי, בלי, בלי. אופל בהר הגלבוע, סוס דוהר מצלצל. סטרוטי עדי, פדלון נטלי, פז דניאל, צרור טל, קדוש אלי. בצלחה אינם. רחמנוב עידן, רייכמן סרגי, רפאל עומרי, שבתא יונתן, שמש רובין.
מאמא בישראל, נו מה עמק ארץ תפארת, ענו לך. אוקיי, בהצלחה לכולם. כדי שנוכל ליהנות מהקליפ, ילדים, לא לעבור את המסך. לא לעבור, לא מאחור ולא... יש את המורה שלו שמלמדת חשבון ותנ"ך. לכל אחד יש את הכיתה שלו שאיתה הוא מבלה את הזמן. יש מבחנים לתלמידים שאותם נותנים המורים, ובתוך הספרים הם מוצאים שיעורים. ואת המורה המקסימה שלי, היחידה שמבינה אותי, ואיתך השיעורים כל כך קלים, כי אנחנו אותך אוהבים. בלעדייך אנחנו לא נסתדר, בלעדייך אנחנו ניכשל. רחל סבן, קיבלת אותנו אלייך כשהיינו קטנים וטיפשים. רחל אלוני, אותך לא נשכח, נזכור אותך לעולמים. ועם ורדה אנו מסיימים שנתיים נהדרים, ועם כל הכיתה אנו מוצאים אהבה. ואת המורה המקסימה שלי, היחידה שמבינה אותי, ואיתך השיעורים כל כך קלים, כי אנחנו אותך אוהבים. בלעדייך אנחנו לא נסתדר, בלעדייך אנחנו ניכשל. ואת ויצמן נזכור לעולמים, כי אתה האהבה שלי. כן, את ויצמן נזכור לעולמים, כי אתה האהבה שלי, האהבה שלי, האהבה שלי. ואחרונה חביבה, הכיתה הבאה בתור. כיתה שהביאה לכולנו לא מעט אור. כיתה ו' שלישית והמחנכת ורדה גולד, שהשקיעה בהם דרך ארץ ועוד. מוזמנת לכאן ברוב אהבה, חני כוכבי, מורת השילוב של השכבה. שתים אבזים על פני הפלג, אבזים עליזים, זקן כנפיים, ומולם על החוף עומדה ניצבת ערבה בוכייה על פלגי... אברהם דורין, אגרנט סיוון, אדיר דין, אדמסקי עומר, אהרוני דניאל. רגע, מה איתי? דמעותייך מי יספור? מי? מי לא מגיע? אוחיון ירדן,
אזימוב ולדימיר, אליאס איתי, ארבל יעל, ברק רחלי. ודשא אבזים עליזים, אדומי רגליים ענפיים. גולדהבר מאיה, דוד עמית, הרשקוביץ' סמרואן, חדד גיא, חזות רותם. מתרפקים הקשיים על כיסאיך השחור, ערבה. טרומפר גל, ליפשיץ אמיר, מוטולה אורן, מורדוכוביץ' מלי, מזרחי טל. בהצלחה. פולובה ספיר, פיינצה קלון, פלאו אור, פנקר אביבית, קוסמן תום. בהצלחה. כולם. קזמן ניב, שלום איתי, שמעון אפי, שמש אופיר, ואחרון חביב, תורג'מן חן. בהצלחה. אתם כולכם לשטוף מעט את...
נשמתכם לפגוש בעוז גוגים והרים להיות כמונו שיקורים קרנבל בנבל גנבל מי שלא יבוא חבר מי שלא יבוא חבר מי שלא יבוא חבר יוצאים לעשר דקות הפסקה לפני העלאת המופע. עשר דקות הפסקה, ילדים להתכונן. נו, אז את שומעת? הפשטידס עלי פשוט נפלא. הוספתי קורטוב של קינמון, קמצות של עלי דפנה, ותתפלי, זה עזר מאוד לטעם. אני? אני בדרך כלל מורחת רק שוקולד בסנדוויץ' שלי אוסלה. מה פתאום הסנדוויץ' שלו עדיין בבית? חכי, אני מת חוזרת אלייך. מה פתאום הסנדוויץ' שלו עדיין בבית? יוסלה, אתה עדיין בבית? עדיין לא התעוררת? יוסי, אתה עדיין בבית? עדיין לא התעוררת? לא, אמא, אני בבית הספר. אתה לא בבית הספר, אתה בחלומות שלך. נו, טוב, עוד 10 דקות אני קם. השתגעת? 5:55, קומי אז! איזה שיעור יש לי הבוקר? תגיד, אני שואלת אותך מה לבשל לארוחת הצהריים? אמא, מספיק עם האוכל שלך. לפחות אם היית אוכל את האוכל שלי. אוי, שיט, שיעור תנ"ך. המורה תרסס אותי! זאת המורה שהבטחנו לה שאתה לא תאחר יותר? כן. אז תקום! כן, כן, זה חשוב, די להצלחה, כן.
יצאו הגאים מהעם. רצו להרוג אותם. רצו להרוג אותם. מה היה מסורו של הצדיק? היה בסדר, יהיה בסדר. מה התשובה לשאלה 2 בעמוד 5? התשובה כן. לא. כן. לא. כן. לא. כן. תגידו מה התשובה. תדלגו, תדלגו. תגידו, אתם בטוחים שיש הבקר שיעור תנ"ך? בטוחים. בטוחים. ממש בטוחים? סמי. שורים, שורים, שורים. תביא לי להגיד. יאללה, בבקשה, תביא לי להגיד. המורה תעניף אותי. עוד אחרי השיחה עם ההורים שלי. רגע. איזה שיעור יש עכשיו? תנ"ך, תנ"ך. תנ"ך, ואני חשבתי חשבון. ובתנ"ך, נכון? בטח, תתנו לי להגיד. אבונה מיסטרי! שב בשקט, אל תפריע! אל תפריע! מה מפריע? איזה מפריע? מה הפאניקה? כן, ראינו לאיזה פאניקה נכנסת כשם רזנט, אימא שלך. פשוט הייתם מודד שלא הופיע לנו אחד הצורם של אימא שלי! בטח מודד! איזה חברים חרוצים יש לי על הבוקר! חבר'ה, נצלו את החיים לפני שהם ינצלו אתכם! תהנו מהחיים, תהיו גברים, תחיו בסבבה. ואם אני לא רוצה להיות גבר, ואני רוצה להישאר אישה, אז תכיני שיעורים. הלו! מה, לא הכנתם שיעורים? למה? בכל מבין, המורה בואה. שקט! אבל המורה, אנחנו בשקט! אל תענו לי, בוקר טוב, אבל למה הכיתה מלוכלכת? הנה לכבו, והנה לכבו. אלף פעם אמרתי לכם שהכיתה צריכה להיות נקייה בשיעור תנ"ך. זה לא ברור לכם? ברור, ברור. זה לא ברור לכם? ברור! נתנאל, נראה לי שהעניין הזה לא ברור לך. אבל זה לא אני עשיתי. והוא עשה. אני? מה מצחיק? ואיתן? העיקר את מאשימה אותי. אני? מה פתאום? אז מי? אני. אתה? חבר'ה, מישהו צריך לקחת אחריות על הכיתה הזאת. אז אם לקחת אחריות, מחר אתה בבית ספר עם ההורים שלך. זה לא אני, לא אני, סליחה, זה לא אני. אז מי? אז מי? אני? כן! כולם לצאת להירשם. לאן אתם הולכים? להירשם! ממתי אתם מקשיבים לי? שבו! תלמידיי, מי עדיין לא קיבל זריקה? אני דווקא כן קיבלתי זריקה. מה, לא כאב? איזה גיבורות! הרקולס! אז מה, יש לי כיתה שפוחדת מזריקות? למה, המורה? אתמול באים ולשים הרבה זריקות. הרבה זריקות? לסל, לסל המורה. למה? המורה, כדור, לסל, קילודה. המורה, כדור, לסל. הרבה זריקות לסל. הרבה, הרבה! אתם מנסים להתחכם איתי? לא, מה פתאום? אורך, אמורה, לא! אהה, הבין אותי. אוקיי, לענייננו, מי הכין שיעורי בית? אני! מוטי, מה איתך? אמורה, אני פשוט הספקתי להעתיק על הבוקר. שיגר! מוטי, אתה יכול להסביר לי למה לא הכנת שיעורים? אמורה, תנ"ך, תנ"ך, מה זה חשוב תנ"ך? מה זה חשוב תנ"ך? אתה שמעת מה אמרת? אנגלית אני מבין. חשבון בסדר. בסדר ככה. אבל תנ"ך? וואו, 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 וואו. אני לא מאמינה. שרון, תסבירי למוטי למה חשוב תנ"ך. תנ"ך המורה? תנ"ך זה באמת חשוב המורה. זה המון המון חשוב. זה מה זה חשוד החשוב הזה? שב בשקט. תודה, שרון. המורה, עוד לא אמרתי כלום. אמרתי תודה, שרון. קום, מי אמר לך לשבת? אני לא אמרתי כלום, המורה. מוטי, צא החוצה וחכה לי על הפחדה. יאללה, יאללה, תנהלת, מוטי. אבל מה עשיתי, מה? מה עשיתי? יאללה, תנהלת את השיעור. המורה, זה לא בריאה שאתה את אותו. תגידה, מה? מה זה, המורה? לא מוטי אותם החוצה. אתה רוצה גם? לא, סליחה, דיון. המורה, בכיתה שלי עוד שבועי אותו, ואתם מה עשו כל שוחה, מה יהיה? יהיה בסדר, בעזרתכם. ובעזרתו. המורה, אז בגלל זה אנחנו לומדים תנ"ך? מה פתאום? מה פשר הדברים האלה? מי שאינו יודע את העבר שלו, לא יודע לחיות טוב בעתיד. המורה, משפט חכם. משפט חכם, המורה! רואים? נו, מתנ"ך. מה אתם רואים? היא למדה תנ"ך. מתחכם, מה?
ואני מתחכה, מה פתאום, אני חושב שאני סתם חכם. אוקיי, אז בואו נבדוק אם אתה באמת כל כך חכם. מי אמר למי, ויפתח האטרנסיב וידבר. המורה, אני חושבת שאני יודעת. נוטל? נטלי אמרה לאור. מתי? ביום שני האחרון. זה מצחיק מאוד. מה שנכון, נכון. מה נכון, אה? מה נכון? כי כשאתה מדבר, זה בדיוק לפי הפסוק, ויפתח האטרנסיב וידבר. מה את אומרת, שואטון? שואטון זאתי. איהו, מה זה חשוב? ולענייננו, בשבוע הבא מבחן על כל הפרקים שלמדנו. מבחן? למדתם רק פרק אחד? כן! אוקיי, בשבוע הבא מבחן על כל מה שלמדתם מתחילת השנה. המורה, איזה תאריך זה יוצא? בשבוע הבא, בדיוק באותו יום ובאותה שעה. המורה, לא הבנתי. מה יש כאן להבין? מה, את כל השנה בגלל שלא הבנתי? אם תתאמצי קצת, תביני. אבל נורא, התאמצתי. המורה, כל השעה הייתה מה להגיד לך את זה. תשעה בשם, זה לא נקשבתי איך לדור שלך. וממך לא. שתקי! טוב, שתקי! טוב, שתקי! שם אצלכם. ובכן, נתחיל בשיעור. יש! אין! אין! מה? כבר נגמר? נגמר! נגמר! המורה, היה דווקא שיעור מעניין מאוד. דקה כאן! לדי, לדי! אם זה טעים לי, מה אכפת לכם? המורה, דווקא למדנו הרבה חומר היום. מה? השיעור כבר התחיל? מזמן, מזמן! מחר את ההורים שלך, יוסין יו! משה, לא עכשיו, לא עכשיו. טוב, סליחה, אני הולך. יאללה כבר עם המורה הזאת, כל מה נתפלת רק אליי. כולם מדברים, מוציאה רק אותי. כולם נעשים לשיעורים, מוציאה רק אותי. איזה עצבים, אין לי כוח בשביל הלימודים. בשביל מה צריך בכלל שיעורי תנ"ך, או היסטוריה, או ספרות? ואתם מהסיפור שלכם? אני ניסיתי להגן עליך, והמורה סילקה אותי מהכיתה. ואני איחרתי. אתה זה לא חדש, מה אמרת לה? אמרתי לה שאתה צריכה לבטח כשביקשת להיכנס לכיתה. נמאס לי מהמורה הזאת, כל הזמן נטפלת אליי. נמאס לי כבר מהמורה הזאת, כל הזמן נטפלת רק אליי. ולמה אנחנו לומדים תנ"ך? כל הסיפורים המשעממים האלה, מה אנחנו מוצאים בסיפורים האלה? אלה סיפורים שאנחנו צריכים לספר על הילדים שלנו מדור לדור. לא, המסכנים, ימותו משם. מוטי. מוטי. מוטי וחבריו, או חבריו ומוטי היקרים. שמעת מה שאני שמעתי? מי שהוא עושה עלינו צריך? אולי זה מצלמה נפטרת? וואו, זה בטוח מצלמה נפטרת. ידידיי היקרים, לא טריק, לא טרק ולא מצלמה נפטרת. זה רק אני, הכל מלמעלה. אולי כל דודי, אולי הכל הפנימי שלכם. אני הכל, סתם כל. ואל תתעמקו יותר מדי בקולי. מי זה? מה זה? מאיפה זה? אפשר לשאול אתכם שאלה? שאל, שאל, מה השאלה? למה אתם בחוץ? דברו אותנו משיעור תנ"ך. וחוץ מזה, מה יפה בשיעור התנ"ך? שעמם פחד. בתנ"ך יש הכל, אקטואליה, ובאי, פוליטיקה, תככים, אפילו סיפורי מקובלים ולא מקובלים, ובסלנג שלכם, ארסים וחנונים. מה למשל? למשל, הסיפור של דוד וגוליית. לפני כל כוח, נסו ראשית את המוח. שקל עם הכוח שלו. שקל, שקל. כוח, כוח. אוי, אל תשאלו. לא שואלים. מה קרה? החבר שלך, גולי? נו, מה הוא כבר עשה? הוא כיסח את הצורה הלכת של מהר.
כבר מזמן אמרתי לו לסיים את הפרשה ההיא. חבר שלך, שמור הסתום הודעה. יש לך בעיה? לי בעיות עם החברה של גוליאת, שתדל. עליות! ירידות! עליות! ירידות! עליות! ירידות! תגידו, מה יש יותר בעולם? עליות או ירידות? מה אתה שואל בכלל? אתה רוצה שאני ארד עליך? למה אתה שואל בכלל? לבעיה הבא אני התפקחנו. הוא אומר שיותר עליות, ואני אומרת שיותר ירידות. אז כתחי אותו ונגמר. לא הכל בכוח. מה אמרת? שלא הכל בכוח. אז אתה נפה לרמוס כי אין לנו מורח? חכה, חכה, אותך לגולי. לא! הוא יעשה לך קציצה. לא, לא יקרו את מורה, לגלור בבקשה, תגידי לי. שבא! אתה רואה? גם אני הצעתי לך לשתוק. אז מה, יש יותר עליות או ירידות? את יודעת מה? בשביל הפשרה, מישורים. מי מכסחים היום? אני יודעת, יבוא גולי ונחליט. מול שיחקנו בלשבור פנסים. איך היה? סבבה. כל הוונדליזם הזה? איזה כיף! חבר'ה, מישהו פריך לשיר הבית למחר? מה זה? אתה בטוח שאתה בחבורה נכונה? אותך לגולי! לא, לא התכוונתי, לא התכוונתי להגיד את זה! אם תשתוק, תשאר בחבורה שלנו! אוי, תודה, תודה לך! שבא! תגידו, ראיתם תחנונים שם? בחיי, נכנסת לי לפריד! לא מבטרת, אותך לגולי! לא, לא, לא התכוונתי! חבר'ה, אני חייב מקלחת עבוב! מה קרה? דרך דוד והחנונים שלו, ואני מקווה שלא חטפתי זאג זמר. אז זוז ממי? מאיתנו! חבר'ה, מה קרה לכם? אני מתוח בנעליים, בסוחים, בישי במים איתכם. תלך להתקלח מהר שלא תקבל איזה חנוניאדה. חבר'ה, מה לא רואים שאתם רוצו להזמין אותי לקונצרט? לקונצרט? יורגו, אמרתי להם, רק אור כבד ומעלה. רגע, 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 רגע. ומה עם איזה זוהר קצר, קטן, שרית הקטנה, ואבי ביטר. אבי ביטר מלך! זה רוק כבד, עמוד עליו. חס וחלילה שום בצל, וואי? אץ, בוא בוא! מה זה משקפיים האלה? זכבתי לך נוני! זה מצליח לן בעיניו, אז הוא השאיר אותם עליו. בוא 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 נכי תקלח לפני שהיא תגיד את זה לגולי. מה זה הרעידת אדמה הזו? תגיד, החלות שלהם הייתי הגוליה! לפי הצעדים, אני חושה שהוא מרוצה. יוצח טוב. אהלן בולבונים שלי! מתוקונת. גולי, יש לי הרבה מה לספר לך. לא! נו, מה כבר קרה הפעם? כשגוליית בשטח כולם במתח. כן, כן, גולי, גולי. תפסיקו לקרוא לי גולי, גולי, גוליית. בסדר, גולי. אז תפסיקו. כן, גוליית. ולי מותר לקרוא לך גולי? לך מותר לקרוא לי אפילו גולה. לאן הולכים היום? לחוף הים, להסיף על בחורות. מה? אוי גולי, לא חשבתי שתעשה לי דבר כזה. תירגעי, תירגעי, בשבילך אני אשקיף רק על הים. אוי מימור, אוי גולי, אתה כל כך גוליית. אתמול נרדמתי עד השער 4:45 בעשרים שניות. מה עשית עד השער? עשיתי ניתוח לב פתוח לזבוב! מה, ניתוח הצליח? מעט! מה זה לזבוב? מת. אז מה אתה אומר? הניתוח הצליח, אבל לזבוב? אה, חרוב! אין דבר, אין דבר. ואחר אני אביא לך מיליון זבובים. איפה היית? כל הים! חיפשתי! וכי מדוע? לפני שרציתי לשתף אותך במסה שמעבירות הנמלים אצלי בחצר מאחורי העץ ונעד לנשיא. אוי, אוי, אוי! מה קורה את זה? שמעתי המון אוי, מי סובל פה? אני בכלל לא סובלת. אתמול ראיתי בטלוויזיה בנשיונל ג'אוגרפיק תוכנית ייחודית על תולעות ג'יבריס וססגוניות ברגע של התעוררות משנות החורף. זה היה מדהים. הקלטת את זה? אני הקלטתי את זה. נו, נראה לכם שאני לא אסמוך עליו שהקליט. אתם מבין לראות? כשאת מביאה לי לקרוא את הספר 7.5 שבועות של גולי ומקדים להתפתחות הגולם לחיפושים. סיכמנו? סיכמנו. אז לך מתיימים! היי חברים! היי! איפה הייתם? היינו בשיעור הקורדיון! איפה היה? למדנו את יצירותיו של שופר! גם אנחנו למדנו את השיעור מוזיקה! נכון, נכון! יסי! מצאתי ערוץ מפחיד שנקרא MTV. פיס! יצורים מוזרים שעושים ככה.
שקר מפי! מה זה מסתר? גם נתקל בי וגם מצטער? מי שנתקל בגוליית מסתער הזה כל החיים שלו. אמרנו שאנחנו מצטערים, שאנחנו מצטערים, אנחנו מתכוונים לזה. סורי! אנחנו באמת מתכוונים לזה. מתכוונים למה? תכף נכוון אותה מכאן. וחשף, האם תואי בתפחד את הסור מדרכי? הרי אני מבקש לבצע ניסוי על זווית השמש וסטייתה מן הירח. ואני עושה ניסוי על זווית היד וסטירתה. תן לי להבהיר לך את המצב. להבהיר. אני יודע להעביר מדורות רק בל"ג בעומר. איך אני לא עבוד את זה בשנה שעברה? תאימות, לא? דווקא עכשיו מצאת לך על מה לדבר על הבטטות? יפו, גליאתי לב. תן לי להבהיר לך שוב את המצב. עוד 3 שניות, אני אעביר לך גם את המצב וגם את הבית. יש לומר... 3 שניות! ולא! 3 שניות! 3 שניות? אחי הרבה לי, למה אני מתבלטת? אני מצלון פה את הבניכם. לא מבין, תסביר במילים של גוליאת. היי גולי, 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 לאן, תסבירו לי. חוספת את הגוס הקטן הזה. צוק, עטיות, פתאום מדברים בשפה גבוהה. לא מבין, תסביר במילים של גוליאת. הבעיה היא שאפילו נסביר במילים של גוליאת, גוליאת לא יבין. הוא בטח לא חברת, הוא בטח לא חברת. מה אמרת? מה אמרתם? מתחכם, אה? מתחכמים, אה? חכם, אה? חכמים, אה? אין, אני מתחכם, פשוט ידועה לי רמת המשקל שלך ושל חבריך. מתחיל עם החבר'ה, מלכלך עליהם, מתאים עליי, הבנבנים? Thank you.
נמוך מים המלח. כל התנ"ך פחד ממנו כמו מסים. גיבורים ברחו הביתה, לוחמים זיפותקים. הם קראו לו השד מאשקלון. הנה ביי, הנה ביי, הנה בולי בולי, מקווה שגם הפעם לא יחשוב עליהם אחד. הנה ביי, הנה ביי, הנה בולי בולי, מקווה שלא ימור עליהם יוני במד. דוד מלך ישראל קם בבוא רחוק אני רואה המון צועק. הצילו, בלי לחשוב יותר מיום, התייצב על המקום. ושתי גמלים חקניות לא ידעו הצילו. בוא אליי גוליאת נחמד, שבץ לי על כף היד. ככה מדברים? שאל גוליאת אשקלוני, דוד מלך מתעצבן. רבקה, בן הגן. מבין להם רויה, רק על הלוחות בפורני. כל התנ"ך אמר תודה והתרגש. אם תרצה להיות מלכן, הוא תתקשר מחר בשם. ומאז רק שמעו אותם אומרים. דוד, מלך ישראל, מה שכבר ידוע לכל אחד ואחת. אפשר לנצח לא בחיל ולא בכוח, אלא בעזרת רוח חיובית, וגם אם משתמשים קצת במוח. ואתם ידידיי, זכרו את הכלל, כי גם חנון יכול לנצח אם יש קצת מזל. ובכלל, אלימות אינה פתרון, כדי להוכיח למי יש יותר כוח וכישרון. הברית. משה, משה, לא עכשיו, לא עכשיו. אז מתי? אני כבר אטלפן אליך לפלאפון. יש לך את המספר? ודאי. בסדר. כל מה שלמדים בחיים מוסיף עוד טעימה של חוכמה. אבל תודה, גם תלוי מי מספר ואיך מעבירים את החומר. יש בזה קצת מהאמת, ונעבור לענייננו. עוד סיפור? איזו שאלה? למשל, סיפור גן העדן, אדם וחווה. לא סיפור יפה? לא כל כך זוכרים. טוב, בואו ונזכיר לכם. ג'וגינג עם הפרפרים באזור התה, אתה צפה עליו. הולך לו עם הפרפרים, אה? אחרי שהיפופוטמה זרקה אותו לטובת הקרוקודילים, אה? מה אתה אומר? מה שאתה שומע, אה? מה ניש? מה? אצלנו ברוך השם, ואצלך? חמדולילה, סיפור דלילה יותר מאוחר, מה קשור דלילה, ארי? אתה בבדיחות הפילוסופית שלך, לא מצחיק? מה אתה אומר? מה שאתה שומע? כן, אז מה קורה בגן? סטלבר! מה מצא מפלס הבננות? על העצים או בין העצים? מה שעל העצים, אורי אוכל. הוא בין העצים! שוטף את העיניים!
אתם יודעים שהלוויות מקטרות שאנחנו לא שמים עליהן? אז שיקשו לדבורה. לדבורה? תקשיב לעמדת להקשיב משהו משהו. שלום לכם, האריות שבאריות. לאן תברח? היתושה, היתושה, איזו שופה. היא לא קצת קטנה בשבילו? זה הסטייל שלו. אז זהירו את אורי, למה היתושה עוקצת, עוקצת בי רחמים. מה אתה אומר? מה שאתה שומע? אפילו לשושנים שבגן עדן הם רוצים, אז מה פתאום עוקצת? כך אלוהים ברא אותנו. בואו נלך להרגיע קצת את הלוויות. בתנאי שבדרך נעבור להריח קצת מהיקינטון. מהיקינטון, מהלילך, מהשושנים, מהקינמון, וגם מאמנון ותמר. מה אתה אומר? מה שאתה שומע. להתראות, אדם. אדם, להתראות. שיהיה לכם יום יפה כפי שהיה כתמול שלשום. אהלן שמפנה, מה עניינים? בסדר גמור, בסדר. מה שלומך? מה שלום בעלך? הילדים, מה שלום הילדים? הרבה ילדים, אה? שכל טוב, תעשו הרבה שמח בין העצים. היפופוטמה, היפופוטמה, כמה פעמים אמרתי לך שאת מפהקת? לא לפעק לכיוון הזה, לפעק לכיוון השני. אדם, אדם, אדם. אדם. מה? מדוע נפלו פניך אדם? לא, שאלתי אותך, מדוע נפלו פניך אדם? למה אתה לא עונה לי, אדם? מה אתה רוצה ממני? שאלתי אותך, מדוע נפלו פניך? כי אני משועמם פחד. ממה אתה משועמם? כל הגן לרשותך, ציפורים, עצים, פרחים, ואפילו פרפרים. באמת תודה רבה, אבל תקשיב. לקוקוריקו נתת את הקוקוריקה, להיפופוטם את ההיפופוטמה, לחתול את החתולתולית, לחמור את החמורה, ולי, מה נתת לי? כלום לא נתת, איפה השלווים והצדק? ממה אתה משום? אז מה אתה דורש? אני דורש איזו אדמה, אני אדם, אני צריך איזו אדמית חמודה, אתה יודע, אתה הרי הכי מומחה בזה. אדם, לך תפוס סחרוב טוב, ואני כבר אמצא ממך צלע שווה צלעות. אז מה, לתפוס סחרוב אתה אומר? אמת, אדם, אמת. טוב, אני כאן, מתחת לעץ ההזדרכת. אם אני פה, אתה יודע. אדם, הנה מה המבחר, תבחר. איזה יופי! נפלא! יצא דבר מדהים! יואו, איזה יופי! את זאת! את זאת! לא, לא! את זאת! את זאת! את זאת! את זאת! את זאת אני רוצה! כן, כן, את זאת! את זאת אני רוצה! יואו, יואו, את זאת! את זאת! איזה יופי, יואו! יואו, איזה... אז תגיד לה משהו. מה אני אגיד לה? אנה, ערף מה תגיד לה? תגיד לה, סלחי לי, מה שמך? סלחי לי, מה שמך? Nice to meet you. חווה, בשבילך? Have to. אדם, נעים מאוד. אדם, תגיד, יש מוצא מהמקום הזה? לא, אבל כל הגן לרשותנו. בא לך לשחק? מה את אוהבת לשחק? באדם וחווה. אולי אמת או חווה? לא חווה, חווה. אמת וחווה. חבל. מה חבל? שאת לא אוהבת לשחק אמת או חווה. מתאים לך לשחק מחבאים בין העצים? מתאים לי ביותר. טוב, אני אספור ואת תתחבי. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש,
טבע. נו, אדם, מה המצב? מחזרים, מחזרים. 8, 9, 10. חווה, מה את עושה? מה עשיתי? את לקחת מהפרי אסור. מה אסור?
פה, זה סמים, זה ערק, זה רק תפוח גן עדן. תסתלק מפה לפני שאני מוריד לך את הרגליים ומשכיב אותך על כחונך. מה אתה חושב לעצמך, שאתה ג'אבר? חכה, חכה, אני כבר אראה לך מה זה. לפני שיראה לי, אני מסתלק מפה. חווה, חווה, מה עשית? מה פתאום? איך יעלת? מה הלחץ, אדם? What's the pressure? אתה לא קורא עיתונים? לא רואה טלוויזיה? זה זמן התפוח. מה? ככה אמרו בתקשורת? You don't say. כן. אז תביאי. לא רוצה ולא רוצה. נו, חפצ'וק, פליז. לא רוצה ולא רוצה. לא רוצה ולא רוצה. נו, חפצ'וק, בבקשה. אגלה לכם ידידיי סוד לא שמור, מול הנחש חווה והפרי האסור. לאדם פשוט לא היה כל סיכוי כשעמד לפניו כזה פיתוי. ואתם אם תעמדו בכזה מצב ואפילו יקשרו את ידיכם אל הגב, אל תסכימו להתפתות וזכרו תמיד את הנכון לעשות. מה הסודות שלכם? לא סודות, חשבנו לעצמנו. המחשת לנו כל מיני סוגי סיפורים. ובתחילת השיחה בינינו אמרת משהו על ובאי. וחשבנו למשל מה ובאי. זה נשמע כמו ערוץ ויבה. ויבה פלוס. האנשים לא השתנו. אולי התקופות חלפו. ללא ובאי לא היינו כאן היום. כך זה היה פעם. וכך זה היום, רק היום צריך להיזהר יותר. מה זאת אומרת? תשאלו את המבוגרים. מכירים את דוד? דוד בן גוריון או דוד לוי? לא, לא. היי, דוד אמסלם השכן שלי. מצחיק מאוד. נחסוך מכם מריבות. מדבר אני על דוד המלך. הג'ינג'י? נכון. לפעמים. ודאי, לא מן אלי שרבור. שמעת מה אמר הכל. כל מה שלמדים בחיים, נוסיף עוד טעימה של חוכמה. מה מוטי? התחלת להיות אינטליגנט? לא אינטליגנט, אבל... אתה לא חייב להתנצל, מוטי. תגיד קול, מה אם אתה לא מלא שהצלחת לנו? ובאי? הנה זה בא. לחצת פליי? לחצתי. הבאתם משקפת? משקפת? המשקפת הזאת, הצעקה האחרונה. מה אתה אומר? כן, כן, עדשות כפולות, כל עדשה מיקרוסקופ, מלוטשת, גוטה גוטה. אז מה, נוכל לראות יותר פרטים? יותר פרטים ואפילו פרטיות. נו, עוד לא הגיע? מתי הוא כבר הוא מאחר? הוא אמר שעבוד בעשר. עשר כבר לא יהיה היום. בזמן האחרון הוא כל הזמן מאחר. מה לעשות, הוא המלך. מלך, אבל אנחנו כבר רוצים להשקיע. לא, דודיק מאחר. טוב, הוא המלך, ניתן לך. גם אני אמרתי, מה לעשות? אתם יודעים מה? בואו נתחיל בידי דודיק פעם אחת. אתם נורמלים? מה קרה לכם? הרי הוא המלך, מלך דוד, מלך דוד בכבודו בעצמו, מלך דוד! יאו!
וואו! אופה, אופה, אופה! איפה? ימינה! איפה? במעבר לשמאל! יאוואדי! איפה, איפה? קדימה, קדימה, אתם רואים מה שאני רואה? רואים, רואים! מה אתם רואים שאני לא ראיתי? תפי דם הלכבה! הקשב! הקשב! וואו! מי סוף? מה אין הכסף למנות בגדים? מי זאת? זאת בת שבע! בת שבע, בת שבע! הזמר אולה! שבע! וואלה זמר באמת אולה! זה נראה כמו של בת 27, לא של בת שבע! חבר'ה, איך מארגנים לי פגישה איתה? פגישה עם בת שבע, בוס? כבודו, אבל היא קצת נשואה. קצת נשואה! גם את לא, אתה קצת כמעט תמיד אולי את הנשואה! שונמית, עגולית, צדבנית! קראתם לי? כן, קראנו לכם. צריך פגישה דחופה בין בת שבע ודוד. בת שבע ודוד? כן. הבנו. אנחנו צריכים פגישה כזאת. אתן מבינות? רגעי. אופס, קלטנו. אגמית, חופית, דוגית. קראתם לנו? מה שאנחנו... אנחנו שמענו. אני מתעלפת, אוויר, מהר. נו, תגידו! אני לא יכולה, סורי. נו, תגידו! דוד יהרוג אותי, הוא יודע שסיפרתי שהוא מאוהב. הוא מאוהב? אוי, לא טוב, זה לא חדש. שמעתי שהוא ראה את בת שבע היום, אבל איך זה מסתדר? כן, זה דווקא מסתדר. הוא כזה אי, והיא כזה אה. הם עוד יעשו אי, אה. ומה יהיה עם אוריה? עזבי, אוריה הוא כזה חנון. מה, מה, מה? דוד מעוניין בשיחה. עם מי? איתך, איתך בת שבע. איתי? מדוע? הוא השקיע. מי? דוד. דוד? למי? לך. לי? כן, לך. ואיך את השם? נהדר, נהדר. הבוס הגדול. תודה, תודה. שווה כל מחמאה. מרוב מחמאות לא אצטרך לשים סומת בחיים. בקיצור ולעניין, מתי נפגשים? ישיר, אה? ישיר אקספרס מהיר. מה שתרצי רק תגידי מתי. טוב, אז... מה? לחשוב. כל הזמן שבעולם רק מהר. נו, נו. חבר'ה, אני חושב שאנחנו בדרך הנכונה. כל הכבוד, בוס. בוס אליה, אתה גדול. נו. שימו ידיים, בנות. הופ, יש לנו פגישה. אוי, נשברה לי הציפורן. גם לי הציפורן, אני אקח פרח כמוך. צבועות. אני רואה אותה בדרך למקלחת. בת שבע, בת שבע, או כמה את יפה. עם הסבון ועם חלוק הרחצת. תראי שלי למרות שאת כבר נשואה. פתאום ילך למלחמה. אם הוא יפצע או שמה לא יחזור אז הוא קל לצאת אותה לקחת לשם. לא חשב נכון, זאת כי את בת שבע רצה כל כך.
את אוריה ותחמן וגרם למותו. לכן כחוטא גדול יזכרו אותו. ואנו כדאי שנדע מה טוב ומה רע, ונזכור ששחיתות וחמדנות הורסת חברה. ומוסר ההשכל שאותו נספר, לאהוב את שלנו ולא לחמוד את של האחר. לזכור את זה בבקשה. מספר דקות אתם משנים את דעתכם. שר לא אמר שהייתה לנו שיחה קטנה. יותר נכון, מישהו עשה לנו שיחה, ואפשר לציין שהוא היה מאוד משכנע. נכון. אני אשמח להכיר את זה ששוחח איתכם. אולי להודות לו? אמורה, עכשיו אנחנו מבינים כמה חשוב לנו ללמוד על עברנו. וכמה חשוב הוא לעתידנו. תגידו, ראיתם את משה? עברנו? כן, לא. תגידו, ראיתם את משה רבנו? לא. איפה הוא נעלם? משה! טוב, סליחה, אני הולך. משה! מה? עכשיו, אתה! ואלה 15 הדיברות. אופס. ואלה... הסרט הדיברות שלמדתם במעשכם בבית ספר ויצמן. אחד, קחו לכם זמן לחשיבה. שתיים, קחו לכם זמן למשחקים. שלוש, קחו לכם זמן לקריאה. ארבע, קחו לכם זמן לשלווה. חמש, קחו לכם זמן לידידים. שש, קחו לכם זמן לחברות. חברות להחברות. חברות עם אדם קרוב מבטיחה לכם תרומה לזולתכם. שבע, קחו לכם זמן לחלומות. שמונה, קחו לכם זמן לצחוק. יעשה סבבה לחיים. תשע, קחו לכם זמן לתכנון. יעשה לנו את כל התאים האחרים. עשר, קחו לכם זמן לעבודה. מה עכשיו? שיר סיום. ואלה שלושת הכיתות. וו ראשונה. וו שנייה. וו שלישית. שסיימו בגבורה שש שנים בבית ספר ויצמן, וממשיכים לחטיבה לעוד שלוש שנים מלטישות. משה! מה עכשיו? עברנו את פרעה! אז נעבור גם את זה! יו, שכחתי לגמגם. התחלנו באלף, סיימנו בוו. עולים עכשיו לחטיבה. מודים לכולם על הזמן הנפלא. עצום לעזוב, אבל אין ברירה. נרים את הראש ללא דאגה. בגאווה. אז אם עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. אז אם עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. נהיה בסדר. Yeah.
לפני שש שנים שסיימנו את הגן לא ידענו איך, מתי ולאן הרי רק אתמול, שיחקנו בחול וכבר מחר, תבין את הכל למרות כל הקושי, אבל בכבוד נמשיך עוד לצעות אז אם עברנו את פרעה כל ילדי המחזור לעלות על הבמה על הבמה רק לעמוד שני צעדים לאחור מציין סיומה של תקופה. קונאים ונפלא היה פה, כאשר למדנו, גדלנו ובגרנו. את שנות הילדות כאן עברנו. ברצוננו להודות לכן, המורות על השקעתכן בנו שעות כל כך רבות. הקניתן לנו תורה ותרבות, הענקתן המון אהבה ומסירות. נאמר אתה שלום! לכל פינה בבית הספר באינו יום יום. שלום ותודה למזכירות יפה ודינה ולאבות הבית אילן גבריאל וג'אברי לשרה למנהלת ללימור היועצת וכמובן לכל המורות בצוות. לדבורה וענת, ליהודית, אופרה ומרים. לחבר'ה מקרב, אריק, שרון, דגני, אופיר, דנה ואושרת. ואחרונה,
החביבות המחנכות שלנו, דליה, עדי וורדה. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לעמוד דום. ובתשועות אהבה את כל הבנות בנות המצווה. Thank you.
לכל משפחת ויצמן הנהדרת, לכל מיני המשפחות, ולכם, תלמידי השכבה, בנים ובנות. הערב החלה עונת החגיגות, תקסים, הצגות, מסיבות. אתם ודאי מאוד נרגשים, כי הערב הזה אתם הכוכבים. התכנסנו לציון ערב חגיגי, לכבוד בנות המצווה. אך גם אתם הבנים זוכים כאן להמון אהבה. זהו רגע בו כולם עבודים, הנה אתם כבר אוטוטו גדולים. כבר לא קטנטנים, כבר לא ילדותיים, אלא גיל העשרה, גיל מעבר. יופיו של גיל הנאורים, כי העולם שייך לצעירים. גישושי אהבה ראשונה, לבושים על פצב האופנה, נעים בקצב לקראת המראה, ה-MTV מרצד על המרקע, איזה גיל נפלא. הג'ל המבריק אוחז בשיער, אתם נראים נהדר. סימנים של איפור, ניצנים של חיזור, קטנים וגדולים בבת אחת, וזה מבלבל ומסעיר לא מעט. בעוד חודש ומחצה, נאמר עוד שלום אחד ולהתראות. דעו לכם, בנים ובנות, אכן נעמתם לנו מאוד. כי בבית הזה, היסודי, העממי והחם, הקיתם שורש ישראלי-יהודי איתן. כל השנים היפות, כל הטוב, עודנו לפניכם. את המיטב והמרב, רק שתפיקו כולכם. השעון מתקתק, את רץ לו הזמן, ובלי להרגיש איך אתם תצאו מכאן. ובידיכם תיק גדול, מלא חוויות וזיכרונות, אותם חוויתם ואספתם במשך שש השנים האחרונות. תהיינה השנים הבאות עליכם לטובה, שנות פריחה וסגסוג וצמיחה בחטיבה. מי ייתן והזרעים שנזרעו כאן ביסודיות כתמיד, ייקלטו, ילבלבו ויצמחו בשמואל הנגיד. שתגביעו עוף ותפרסו כנפיים ותקצרו הצלחות מלוא חופניים. ולכם ההורים מספר עצות שימושיות. הרבו בתרגילי נשימות, גייסו המון סבלנות, קחו הרבה אוויר לכל ההמצאות והרעיונות של הדור הצעיר. לכם בחום ברכותינו שלוחות, שתדעו הרבה נחת מהבנים והבנות. הבית, יהושע צפריר. יש דברים מרובים בעולם, החשוב מכולם הוא ביתו של אדם. וכמו שאדם מאדם הוא שונה, כן שונים הבתים שאותם הוא בונה. כי בית אינו רק גג וקירות, כי בית אינו רק צירוף של דירות, כי בית אינו סתם מבנה של בטון, כי בית מעניק הרגשת ביטחון. ועל כן, כה חשוב להיזכר ולזכור, כי על בית צריך להגן ולשמור, כי רבים דברים יקרים בעולם, אך אין כה יקר כביתו של אדם. נציג מכל משפחת בנות מוזמן לעלות על הבמה. רוצה לשמור אותך קרוב אליי, חיים שלי, להגן עליך מצל של כאב. אני תואם את הדייסה שלך, חיים שלי, כמו חלה של שבת מתוקה.
ניסים של אור בדימותייך וחיוך שוב מגשש דרכו אליי כל הטוב עודנו לפנייך שימי ראש על כתפי תמיד מאופרת, תמיד מסודרת, תמיד מוכנה ותמיד ממהרת. שבת בבוקר, כשהיא קמה לאט, מכינה לי ולה חביתה סלט ולובשת חולצה, ישנה ופשוטה, אז אני הכי אוהבת אותה. להורים כמובן חלק גדול בשמחה על הרבה אהבה, מסירות, דאגה וטרחה. בשמם תברכנה את הבנות והבנים, הגברות. אפרת בן יצחק מכיתה ו1, יעל אראל מכיתה ו2, נטע אברהם מכיתה ו3. תסכימו עימי, כולן כולן נהדרות וחמודות. מזל טוב ללורה וסי, לקלי, אולגה וטל, לשרון מעיין, לקסם וגם לגל. לשני, לירון, קרין, עדי ושלי, לפולינה, לג'ניה וכמובן גם לרחלי. לנטלי אלכסנדר, נטלי פדלון ולסיוון, לנטלי בהט, לורד ולנטע כמובן. לדורים רותם, מאיה ואביבית, למלי יעל, לירדן וגם לעמית. לדניאל פז ודניאל אהרוני, לאור פלאו ואור ארביב, יום הולדת שמח וחביב. בנות, תקופת הילדות כמעט מאחוריכן, ובא העת להתמקד במה שלפניכן. תמשיכו בכיף עם החיים להתמודד, ואנו כולנו נתמוך ונעודד. בתור נציגות ההורים השמחים, לכבוד הוא לנו לברך את החוגגים. ובמיוחד את קלות השמחה שהגיעו לגיל המצוות בהצלחה. ברכות לבביות למשפחות ולכם, שתצעדו קדימה בעונג ובחן. תגיעו להישגים ותגשימו שאיפותיכן, ומי ייתן שתתממשנה כל משאלותיכן.
אוהבים, מתרגשים ונתפלל שישמור אתכן האל. שלום כיתה א', שלום כיתה ב', תודה למחנכות שבאו לברך. אני מזמין לבמה את רותי, יפה ורחל סבן, שלימדו אותנו בשנים הראשונות בבית הספר. חשבתי לעצמי, מה שאני הכי רוצה שיקרה לי בעולם זה שאני אוהב ויאהבו אותי כולם.
מי שאהבה אותנו בשנותינו הראשונות בבית הספר, כאשר רק הגענו מן הגן, הלא היא המנהלת, שרה אורן. נזמין אותה לברכנו כאן. סליחה, נצלת על הכל. אני רק רוצה לברך את כולם בערב טוב, הרבה נחת למשפחות ובנות שתדענה המון המון אהבה. בנים, ממני לא תשמעו את הברכה שתשמעו בשנה הבאה. ברוך שפטרנו מעונשו של זה. אני רק מאחלת לכם שתדעו לנצל את כל מה שהמין הנשי מסוגל ורוצה להעניק לכם. אז ערב טוב לכולם. מאמינים במדינת שלום, במשפחה אוהבת, בידידות אמת בין חברים. אנו יכולים להיות כפי שברצוננו להיות, כל עוד יש לנו חלומות ואומץ להגשימם. לכבוד כל אלה נדליק נרות. אנחנו
איתי וספיר, מכיתה ו' שלישית, מעלים בתודה אורו של נר זה. נר אחדות המשפחה, שהוא אור לכל הנרות הבאים. אנחנו, אבירן וטל, מכיתה ו' שתיים, מעלים בהזדהות אורו של נר זה. נר העזרה הדדית והעזרה לזולת, שנדע ליטול יוזמה ונושיט יד תומכת. מעלים בהתרגשות אורו של נר זה, נר האהבה. שנרגיש אוהבים ונאהבים, ושתמשיך האהבה ללוות אותנו תמיד. אנחנו אור ומתן, מכיתה ו' אחת, מעלים בכבוד אורו של נר זה, נר הסובלנות ודרך ארץ. שנהיה סובלניים וסבלנים, וננהג בנועם הליכות ובתרבות דיבור. אנחנו איתי ואפי מכיתה ו' שלישית, מעלים בתקווה אורו של נר זה, נר התגשמות החלומות, שיביא להתגשמות כל חלומותינו, ושדרכנו בחטיבה תהיה קלה ונעימה. Thank you.
מתן, מכיתה ו' אחת, מעלים בגאווה אור. לכבודן של הנשים בכל הדורות ולתרומתה של האישה הישראלית לחברה בארץ. אנחנו אלי ועידן, מכיתה ו' שתיים, מעלים ברינה אורו של נר זה. נר הרצליה ירנו, במלאות לה 77 שנים, לפיתוחה, לשגשוגה ולאיכות החיים בה. שלישית, מעלים בתקווה, אורו של נר זה, לכבודנו, בני הנעורים. שנרבה אור ושמחה, נזכה לאושר, בריאות, אהבה, ונעניק להורינו נחת רבה. תבב אחת, מעלים בהרצה אור. לכבודם של חיילי צה"ל, הנושאים בעול הביטחון, ומאפשרים לנו חיי שלווה ושקט. מכיתה ו' שנייה, מעלים באהבה אורו של נר זה, נר מדינת ישראל, במלאת לה 54 שנים. לארץ ישראל יפה וטובה יותר, לשגשוג בנייה ויצירה, להמשך קליטת עלייה, לשיתוף פעולה וסובלנות בין העדות ובין דתיים וחילוניים, כדור ההמשך. נתרום ודאי גם אנו את חלקנו לתפארת מדינת ישראל. מכיתה ו' שלישית, מעלים בתקווה אורו של נר זה, נר השלום, שגם אם יתמהמה, בו יבוא במהרה בעמנו לו יהי. העושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. Thank you.
חגיגי. מה זאת אומרת? אנחנו בדרך לטקס בנות מצווה. או, בנות מצווה. תגידו, זה נכון מה ששמעתי? שהבנים הכינו איזה קטע מיוחד מבנות המצווה? כן, כן, אתה צודק. זה קטע שחיבר רבי נחמן מברסלב על שכנו של הבעל שם טוב. מה? רבי נחמן מברסלב על שכנו של הבעל שם טוב? מה, אני לא מבין. מה הקשר של הסיפור הזה לבנות מצווה? אתה לא מבין? אל תדאג, אני אסביר לך. אז ככה, הרבי מברסלב והבעל שם טוב קשורים למסורת וליהדות? כן. בנות מצווה קשור למסורת וליהדות? כן. אז הנה לך הקשר. אז בואו ניכנס לחצרו של רבי נחמן מברסלב. שכנו של הבעל שם טוב, מתוך איש חסיד היה, מת דן אלמגור. יום אחד, אחזה בבעל שם טוב, עליו השלום, סקרנות רבה. מי יש שכנו לחדר, העולם הבא? עצם את עיניו וכיוון את לבבו. והתשובה לא יקרה לבוא. בכפר פלוני צדיק, ושמו דליה. החליט הרב ללכת לצדיק, והוא מספר ימים במחיצתו. אחרי הכל, צריך להתרגל לו ביחד. שכנים או לא? שכנים או לא? שכנים! הלך הרב לכפר ענת, הלך הרב לכפר ענת, הלך הרב לכפר ענת, הלך. אבל הכפר הזה היה באמת קטן. הלך הרב לכפר ענת, הלך הרב לכפר ענת, כפר קטן. וליהודים אין סימן. וליהודים אין סימן. ניגש הבעל שם טוב לעיקר אחד. סליחה, אולי שמע איפה נמצא כאן הצדיק? צדיק? רבי גדליה, יהודי. יהודי? בכפר שלנו? יהודי? בכפר שלנו רק יהודי אחד. לא רב ולא צדיק. זפת! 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 שם! שם! נקצה הכפר! נקצה הכפר! שם הוא גר! שם הוא גר! זפת יהודי! רבי! ספת? ודאי, צדיק נסתר. צדיק גדול. מה זה? בית משונה, מטלים פול. בית משונה, מטלים פול. כלבה גדולה ונרגזה, ואין אפילו מזוזה. כלבה גדולה ונרגזה, ואין אפילו מזוזה. כלבה גדולה ונרגזה, ואין אפילו מזוזה. אין אפילו מזוזה. מי שם? רבי גדליה? מי זה? על הסף, על הפת, או מלך הבשן. כתפיים רחבות, ומתחתן קרס עצומה ומפקיעה. צדיק גדול כזה עוד לא היה. לא היה? לא! צדיק! גדול! מי אתה? רבי גדליה? זה שמי. רבי, שטויות, לא יודע אפילו צורה שאלות. אני עובד בזפת. מה איתך? אולי אפשר ללון פה אצלך? ללון? אצלי כאן? רק לי יום יומיים. כאן לא מלון, ואין לי כלום. תמורת תשלום. תשלום? חצי רובל היום. חצי רובל, עוד מלומן שנשתתה. תמיד אמרתי שללמוד אסור, אין לי מיטה. ישן אל התנור. כן, שם אני ישן. על הרצפה איפה? אבל... רובל היום. רובל. בבקשה,
כל הרצפה שלך. השחר בא, מן הרצפה מציץ הבעל שם טוב בעין אחת. השחר בא, קח את העיניים וקם. בלי דילת ידיים. בלי תפילה. בלי ברכה. ישר לארוחה. באיזה ארוחה? יושב ואוכל ואוכל. ואוכל. יושב ואוכל ואוכל. ואוכל. יושב ואוכל ואוכל. ואוכל. כיכר לחם שלמה? הייתה. למה? ועוד כיכר נוספת. בדרך לדוד, להרתיח זפת. ושוב, ללא מילה, ישר לאכילה. לא נטל, לא ברך, שוק על ירך. כבשה שלימה, הייתה? למה? יושב וטורף וטוחן. וטוחן. יושב וטורף וטוחן. וטוחן. יושב וטורף וטוחן. וטוחן. במה זכה? להיות לי, לשכן. ובערב כנל, ישב וזלל. ובגן עדן, איזה נס, אם רק יניחו לו להיכנס, הוא יחסל תוך פרק זמן קטן, את שור הבר ואת הלוויתה. ולמחרת, אותו זפת, אוכל ואוכל, ואיננו חדל, אוכל ואוכל, ואיננו חדל, אוכל ואוכל, ואיננו חדל, אוכל וגדל וגדל וגדל, וגדל. נכון, אמנם שלמד בבניק אינו חייב להיות רזה, אך לא נברא עוד למד מבניק עם תיאבון כזה. יש צדיקים נעלמים, המתגלים רק בשבת. אם יישאר פה עוד מעט, עד יום ראשון. תשכח מזה, לא בא בחשבון, ובכלל. עוד שני רובל. שני רובל, בתנאי אחד, רק עד מוצא שבת. שבת בבוקר, והרב מקיף דומם. אולי עכשיו, אולי הבוקר. קצת תפילה. איפה? הוא שיבקו לפילה. התעודה הראשונה לא תמות, אולי יעשו בשנייה. אולי פיסותה שלישית, נראה במה, האיש חסיד. אך זו נמשכת עד אין קץ, האיש עומד להתפוצץ. עומד להתפוצץ. להתפוצץ. לא יאומן, הוא עוד רעב. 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 עוד רעב. שלא תשכח, אתה עוזב מיד אחרי ארוחה. במה זכה? במה זכה? אולי, אולי בזכות אבות? אבות? זכות אבות? אבי היה סמרטוטר פשוט, מלקט סחבות. וליישן פה, מכנסיים תלויים שם, מכפר לכפר, סמרטוטר. וגם אני הייתי סובב איתו. כשהייתי ילד, פעם, בערב שבת, בתחילת הסתיו, ביער, שני קוזקים, מצלב, אמרו לאבא, אבא שלי, נשק! ואבא סרב, נשק יורדים לתולם! או שתצלב. ואבא סרב, אבא שלי, ואמר פשוט, אני סמרטוטר, אבל לא סמרטוט. נשק, נשק, נשק. אבל הוא התעקש, אבא שלי. והם קשרו אותו לעץ, והעלו אותו באש, את אבא שלי. יהודי קטן, צנום, סחבה, להבה קטנה כזאת. רגע אחד ופתאום כלום, אבא שלי. ומאז, מאז נשבעתי. לאכול, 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 לא לחדול, לגדול, לגדול, כל החיים, בלי להפסיק, בלי להתבייש, שאם יום אחד יתפסו הקוזקים גם אותי ויעלו אותי באש, זאת תהיה להבה, לא ככה סתם להבה קטנה ודי כמו אבא שלי. אני אעבר לאט, אני אעבר הרבה, שיראו, שיראו את האש למרחקים, עד קצווי עולם, עד סוף הגלות, שיראו, שידעו, שיהודי אינו בוער ככה סתם בקלות, בקלות, בקלות. כך אמר הבעל שם טוב לתלמידיו. הפסקתי בהשגה רבה. במה זכה זפת ושמו גדליה לעולם הבא. רק דבר אחד, איני תופס. אמר הרב הזקן. במה זכיתי, אני, להיות לו, לשכן. במה? Thank you.
מאז ומעולם מהוות הנשים 51%. הן אמהות, לוחמות, גיבורות. ושופטות. מנהיגות, סופרות, משוררות. ומחנכות. לאורך ההיסטוריה היהודית משאירות רישומן. ובתולדות ישראל מטביעות חותמן. הראשונה ילידה, היא חברה, אין כל חי. אחריה בגאון צועדות ארבע אמהות. שרה. רבקה. רחל. ולאה. מימי התנ"ך אמהות האומה. גיבורות בתנ"ך הן דבורה ויעל. גיבורות בתנ"ך הן דבורה ויעל. לוחמות בגבורה בקרבות ישראל. לוחמות בגבורה בקרבות ישראל. מסמלות את דרכן של נשים אחרות שחרפו את נפשם בכל הדורות. בכל הדורות, בכל הדורות, בכל הדורות. שרה, גיבורת נילי. גיבורת נילי. שנפשה מסרה. חנה סנש, הצנחנית. הצנחנית. שלא חזרה. שלא חזרה. מניה שוחט וגאולה כהן, נשים ללא חת, ללא חת, ללא חת, ללא חת, שאין כמוהן. נשים דעתניות, נשים דעתניות, בעלות עקרונות, בעלות עקרונות, נשים שהובילו והן מנהיגות, נשים שהובילו והן מנהיגות. גולדה מאיר ז"ל כראש ממשלה, לימור לבנת שרת חינוך פעילה, בירושלים, דליה איציק שרת מסחר ותעשייה, ואל גרמן כראש עירייה. כראש עירייה. אוי, כנרת שלי, כך שר הרחל, ועל תל אביב. לאה גולדברג תספר. עם נעמי שמר, ירושלים היא זהב. בזכותן את הספרות כל כך נוער. גליל אהרון פדר. פדר. מדר שיר. שיר. דורית אורגד ויהודית קציר. קציר. דבורה עומר וצרויה שלר. לקרוא אותן ממש בכיף. ממראשית הרדיו ועד ה-MTV. דוקטור קולן בזמר. שרות הן כלבבי. שושנה דמארי. ויפה ירקוני. שרית חדד. וזהבה בן. ירדן ודית טל. דנה גם כן. מדליות, גביעים, שיאים, תחרויות. עולה! ספורטאיות הצמרת של כל הבנות. של כל הבנות. אסתרות. יעל ארד. ונבחרת הבנות שלנו בכדוריד. יש לנו נבחרת, ויש לנו שוערת, ויש לנו גם קבוצה נהדרת. יפה, ריברה, וכל השאר, דיגיטרה. להיות אור. כל העולם במעברון. גילה אלמגור. ויונה אליה, חנה רובינה, וחנה מרון, הגבירות הראשונות של התיאטרון. נשים בתקשורת, כוכבות עולות, מערוץ ילדים ועד יומן החדשות, יעל בר זוהר, מיכל ינאי, שלי יחימוביץ, גאולה אבן, אושרת קוטלר ומיקי חיימוביץ. אנחנו משלימים לסימן שלא ראינו שאנחנו מגזימים. אשת חיל, מי ימצא? מי ימצא? אנחנו אכן מצאנו רבות וטובות. נשות החיל שהטביעו חותמן בכל התחומים. ותישאר החלוקות בדברי הימים. ואנו בנות מצווה. ואנו בנות מצווה. נשות המילניום השלישי. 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 שזורות בשלשלת הזהב. שזורות בשלשלת הזהב המפוארת הנשית. גאות ושואפות קדימה. בלי לבייש את הפירמה. בלי לבייש את הפירמה. בלי לבייש, נקודה. במחצית מ-12 שנות חייכן היינו אנו שותפים לכן. כאן בבית ספר ויצמן צעדנו יחדיו, התחלנו בכיתה א' והנה אנחנו בו'. שותפים לכולכן במשך 6 שנים, בהכנת עבודות, יציאה לטיולים, מסיבות, תחרויות, מפגשים שונים, אירועים, חוויות, תמיד יחד, בנות ובנים. ואתה, בהגיעכן למצוות, ברצוננו לאחל לכולכן שפע ברכות. המשכנו לצמוח, לפרוח, לשמוח תמיד, להשתפר ולהצליח בכל אשר תפננה בעתיד. מאיתנו, בני השכבה, שמאוד אוהבים.
לפני שנפרדים, ברצוני להודות לכל חברותיי לצוות שטרחו ועזרו לקיומו של ערב מוצלח זה. לשרה להמנהלת, על ששמחה עלינו בעיניים עצומות. לדליה ועדי, המחנכות המקבילות, על הכתיבה והשהייה הממושכת בלילות. לענת, איפה מחיאות הכפיים שלכם? לענת, על ההעמדה, התנועה והריקוד. לאופרה, על הכנת ההזמנות והפישוט. לאילן מהמחשבים, על ההדפסות. למרים, על הכנת המתנות. ליפה ודינה, על שסבלו את דרישותינו. לאילן ולגבי, על הסחיבות הרבות שעשו בשבילנו. לעמוס המאבטח, בקפדנות את כולנו. לוועד ההורים, על העזרה הכללית והקניות. תודה על מילויי המקום לכל המורות המקצועיות. תודה לדבורה, על הארגון, על הארגון הכולל והסבלנות, וברכה מיוחדת לך מכל הצוות על היבחרך פה אחד למורה מצטיינת. ועוד תודה מיוחדת לאיש יקר שאני מבקשת שהוא, כשאני אקרא בשמו, שהוא יעלה אלינו לכאן. תודה מיוחדת לאיש הבמה שלנו, לאריק יעקובוביץ'. שבשבוע האחרון התייצב כאן אצלנו מדי יום ביומו והכין את הילדים למופע הנפלא שלהם. אריק, איפה אתה? תודה רבה. בוא הנה. תודה רבה, תמשיכו, תודה רבה. לא, אריק, בוא הנה. אריק מתחש לשם. אריק, אני לא רואה מהאור. אריק, אנחנו רוצים לתת לך משהו. אני פשוט בנוי להיות מאחורי הקלעים, לא מאחורי הקלעים. תודה לכולכם, הייתם נהדרים, נפלאים, כל הכבוד לכם. בואו ונדליק ביחד נר. בחשיכה אלפי נרות באור זוהר. הביטו בנו. הושיטו יד, ואש האהבה תוצת מיד. אז בואו ונדליק ביחד נר. והכל נראה כל כך אפל ולא ידוע
התקווה.